שלום וברכה, אנחנו מתעסקים עם פירוק לגורמים, ואנחנו מתעסקים עם תת הקטגוריה של זה, זה נקרא להוציא גורם משותף, הוצאת גורם משותף. עכשיו, מה זה בכלל נקרא פירוק לגורמים? פירוק לגורמים זה לקחת תרגיל שהוא בחיבור ולהפוך אותו לכפל. זה להפוך למכפלות. כמובן תקבלו דוגמאות, אז בואו נעשה כמה דוגמאות. אנחנו כמובן נהיה בסעיף ו' בחוברת האלגברית. אוקיי, נגיד יש לי שני x ועוד 8. אי אפשר לחבר אותם, נכון? כי הם ממשפחות שונות, וזה כרגע חיבור, זה לא כפל. אבל אני רואה ששניהם מתחלקים ב-2, כלומר אני יכול לקחת 2 ולעשות כפול, זה בעצם לעשות את הפעולה הפוכה של פתיחת הסוגריים שעשיתם. אם אני מוציא גורם 2 משותף, אז זה כאילו חילקתי כל אחד ב-2. כשאני מחלק 2x ב-2 נשאר לי x, וכשאני מחלק 8 ב-2 נשאר לי 4. ותמיד אני יכול לעשות בדיקה לעצמי. בדיקה. אם עכשיו אני אעשה 2 כפול x ו-2 כפול 4, זה יחזיר לי בחזרה את התרגיל המקורי. 2 כפול x זה 2x, ו-2 כפול 4, הנה זה 8. אז תמיד אני יכול לבדוק את עצמי שאני הוצאתי גורם משותף נכון. אוקיי? אז זה הרעיון של להוציא גורם משותף. לקחתי תרגיל שהוא משהו ועוד משהו, והפכתי אותו למשהו כפול משהו. עוד דוגמה. 3x פחות 3. אז רואים ש3 פה משותף לשניהם, אז אם אני מוציא אותו גורם משותף, זה כאילו חילקתי את ה-3x ב-3, אז נשאר לי x, וכשחילקתי את ה-3 ב-3, נשאר לי 1. ושוב, אם אני אעשה בדיקה, זה כפול זה, זה כפול זה, בדיקה, 3 כפול x זה 3x, פחות 3 כפול 1, זה באמת 3, והנה זה בדיוק מה שכתוב פה בהתחלה, אז זה בסדר. ואם זה לא מסתדר, אז יש לי טעות. אוקיי, עוד דוגמה, ואז נלך קצת לתרגילים מהסט. אף אחד לא אמר שזה חייב להיות עם מספרים, זה גם יכול להיות עם אותיות. נגיד יש לי ax בריבוע מינוס ax. קצת יותר טריקי, בואו נדבר על זה. תראו מה יקרה אם אני אוציא ax החוצה. אם חילקתי את ax, תחשבו שכאילו חילקתי אותו ב-a וב-x. אז a1 יצטמצם ו-x1 יצטמצם, אז יישאר לי בפנים x. אבל גם אם אני לא משכנע אתכם יותר מדי, עוד מעט נעשה בדיקה ואז תסתכלו על זה מהכיוון ההפוך. ואם אני מחלק את ax ב-ax, זה יוצא מינוס 1. בואו נעשה שוב בדיקה. כשנעשה ax כפול x זה a, ו-x כפול x זה x בריבוע. פחות, ax כפול 1 זה ax. אז אתם רואים, זה מחזיר בדיוק את אותו דבר. אז אתם צריכים לשאול את עצמכם כאילו מה אני אשים שם שכשאני אפתח סוגריים זה יחזיר את אותו דבר. אוקיי, עוד דוגמה. מה קורה כשיש לי מינוס, זה חשוב שכן תראו, הוצאת מינוס גורם משותף. נגיד יש לי 3 פחות x. לפעמים אני ארצה להוציא גורם משותף מינוס 1. למה? זה כבר סיפור אחר, אבל בהמשך אנחנו נרצה. אז כשאני עושה 3 חלקי מינוס 1 זה מינוס 3. וכשאני עושה מינוס x חלקי מינוס 1 זה פלוס x. בואו נעשה לזה בדיקה. כשאני אפתח עכשיו סוגריים, מינוס 1 כפול מינוס 3 זה 3, ומינוס 1 כפול x זה מינוס x. הנה, זה בדיוק מה שכתוב פה בהתחלה. כלומר, איזה כלל אני בעצם יכול לתת לכם על הוצאת מינוס גורם משותף? קודם כל, לא נהוג לכתוב את זה ככה, רק תראו איך כותבים את זה. לא כותבים את המינוס 1, פשוט שמים שם מינוס, ו... כתובים פה מינוס 3 ועוד x, ויש פה עוד צורת כתיבה לזה, תכירו, מינוס, ורק משנים את סדר הכתיבה, ועוד x, למה הוא שינה לי שם? ויש פשוט עוד צורת כתיבה לזה, 3 מינוס x, שזה הצורת כתיבה שיותר מעניינת אותנו, שכשאנחנו שמים מינוס מחוץ לסוגריים, זה פשוט, תכתבו את הסדר הפוך, כלומר תכתבו קודם את ה-x, ואחרי זה את המינוס 3. זה יותר נעים לראות את זה ככה בעין. אז מה בעצם אני בא לומר לכם? כשאתם עושים מינוס לפני סוגריים, אתם בעצם כאילו הופכים את הסימנים של מה שכתוב בפנים פה. נכון, היה פה 3, עכשיו פה בפנים יש מינוס 3. היה פה מינוס 1x, ועכשיו יש פה כאילו פלוס 1x.
אוקיי. זה נקרא להוציא מינוס אחד גורם משותף. אוקיי. בוא נעשה את זה ברמה קצת יותר גבוהה של הסתכלות, או דוגמה. תסתכלו עכשיו עם התרגיל הזה. זה גם, יש לכם את הדוגמה הזאת בסט. מה קורה כשיש לי דבר כזה, ועוד דבר כזה? אתם רואים שיש פה משהו משותף לשניהם, נכון? את היצור הזה. כלומר, את כל היצור הזה בסוגריים, אני יכול להוציא גורם משותף ולפתוח סוגריים מרובעים. אז מה נשאר מהראשון? תחשבו שחילקתי את זה ב-x ועוד 1. אז מה נשאר? כל ה-x ועוד 1 הזה נעלם. אז נשאר 2. ותחשבו שאת זה חילקתי ב-x ועוד 1. אז הוא נעלם, ומה נשאר? x. אפשר לפתוח גם סוגריים רגילים. בואו נעשה לזה בדיקה. סוכרים פתיחת סוגריים? זה כפול זה, זה כפול זה, אז נקבל x כפול 2 זה 2x, ועוד x כפול x זה x בריבוע, זה כפול זה זה ועוד 2, וזה כפול זה זה ועוד x. ואם אני אכנס איברים זה x בריבוע, ועוד 3x ועוד 2. עכשיו איך אני אדע שהבדיקה שלי טובה? אני גם אעשה את אותה בדיקה, אני אעשה כינוס איברים גם לתרגיל המקורי. אז בואו נרחיב את הבדיקה, כי איך אני יודע שזה יוצא כמו התרגיל המקורי? אז הנה. אז בתרגיל המקורי, הנה אני עושה זה כפול זה, זה כפול זה, זה 2x ועוד 2, זה כפול זה, זה ועוד x בריבוע ועוד x, ואם אני מכנס איברים אני אקבל x בריבוע, ועוד 2x ועוד x זה ועוד 3x ועוד 2. הנה יצאו אותו דבר, רואים? כן, ככה. זאת אומרת שצד ימין וצד שמאל זה אותו דבר. כלומר, מה שבא לומר פה, מותר לכם להוציא גורם משותף גם כשזה ביטוי. וקבלו אחד כוכבית, גם עוד דוגמה. מה קורה אם יש לי דבר כזה? 2x ועוד 7 גורם משותף. קודם כל, אין פה גורם משותף יפה שאפשר להוציא. אבל אפשר למשל להוציא, אני סתם אתן לכם דוגמאות, אף אחד לא אמר שחייבים להוציא משהו יפה. אפשר להוציא גם 2 גורם משותף. אם אני אחלק 2x ב-2 אני אקבל x, ואם אני אעשה 7 חלקי 2 אני אקבל 3.5. זה נכון, כי אם אתם תפתחו בחזרה סוגריים, מה תקבלו? 2 כפול x זה 2x, ו-2 כפול 3.5 זה 7. זה באמת מחזיר את התרגיל המקורי. לא נהוג לעשות את זה כי זה פשוט לא יפה. אפשר גם להוציא, אני אתן לכם בכלל משהו קיצוני, 4 גורם משותף. ואז אם תעשו 2x חלקי 4, זה כבר נגיד אני אעשה במחשבון, 2 חלקי 4, אז זה חצי, אז אני אכתוב חצי x, וגם ב-7 אני יכול לחלק אותו, אני אחלק אותו ב-4, 7 חלקי 4, אז או 7 חלקי 4 או shift קו שבר, 1 ו-3/4, בואו נכתוב את זה ככה. זה גם בסדר. פשוט זה לא חכם לעשות, אבל זה גם נכון. כי אם עכשיו אני אעשה זה כפול זה, זה כפול זה, מבטיח לכם שזה יחזיר לי את ה-2x ועוד 7. אז מה בעצם הוצאת גורם משותף אומרת? לא תמיד להוציא, להוציא שיהיה לכם דברים שלמים ויפים. אוקיי, בואו נעשה קצת אימון עם הסט. אז אנחנו בתרגיל מספר 1. 2x ועוד 4. אז נורא קל לראות שכדאי להוציא פה 2. ופעולת הוצאת גורם משותף זה כאילו פעולת חילוק, כאילו עשיתם 2 חלקי 2. אז נשאר לי x, ו-4 חלקי 2 זה 2. וכרגע מי שקשה לו בהתחלה, שיעשה את הבדיקה, וכשהוא יעשה את הבדיקה הוא יחוש את התשובה שלו. יעשה בחזרה 2 כפול x זה 2x, 2 כפול 2 זה פלוס 4, שזה בדיוק התרגיל המקורי. אוקיי? ואז אם הוא יראה שזה לא מסתדר, הוא יבין כבר לבד שיש תקלה. 3. 6x פחות 6. אוקיי, אז אני יכול להוציא 6 גורם משותף, זה הכי גדול שאפשר להוציא. אפשר גם להוציא 2 גורם משותף, אבל מבקשים להוציא תמיד את הכי גדול שאפשר. אז 6x חלקי 6 זה x, ו-6 חלקי 6 זה 1. ואם אני אעשה לעצמי את הבדיקה, 6 כפול x זה 6x, ו-6 כפול מינוס 1 זה מינוס 6. הנה זה עובד. הלאה, בואו נעשה את 5. גם, זה נושא מאוד חשוב להוציא גורם משותף. אוקיי, אני יכול להוציא שוב מה שבא לי, רק אני לא רוצה שיש שברים. הכי טוב להוציא פה, לאן אלה מתרגיל? רגע. הכי טוב להוציא פה 5.
אז בוא נכתוב 5, פתח סוגריים. כשאני אקח את ה-10 וחלק ב-5 זה 2, ועצמיד לו x, וכשאני אקח את ה-5 וחלק אותו ב-5 זה 1. ושוב, אם תעשו בדיקה, זה כפול זה, זה כפול זה, זה יעבוד. הלאה עוד. בוא ניקח את תרגיל 7. מינוס 12x פלוס 8. אוקיי, אז אני מחפש מספר ששניהם מתחלקים בו יפה. 2 זה טוב, אבל 4 זה יותר טוב. ו-6 כבר לא יעבוד, כי 8 לא מתחלק ב-6. אז 4. אז אם אני מוציא 4 גורם משותף, 12 חלקי ה-4 זה 3, אבל יש מינוס. אז מינוס 3 ולשים גם x. 8 חלקי 4 זה 2. ושוב, אם אני עושה בדיקה, זה כפול זה, זה כפול זה, זה בדיוק יצא, מינוס 12x, ו-4 כפול 2 זה פלוס 8. זה היה תרגיל 7, זה היה מאולתר על 7, כי ב-7 היה פה פלוס 18. אז זה היה תרגיל, כבר לא 7, זה היה תרגיל כוכבית ממני. אוקיי, אז עכשיו נעשה את 7. מינוס 12x פלוס 18. אוקיי, אז אני רואה באמת ש-4 לא טוב, כי 18 לא מתחלק ב-4, אבל 6 זה טוב. אז נוציא 6. אז כשנחלק 12 ב-6 זה מינוס 2 ו-x, ועוד 18 חלקי 6 זה 3. אז הרווחתם תרגיל, אוקיי? בואו נעשה גם עם x עם את זה, את 8. x בריבוע ועוד 2x. אז אפשר להוציא x גורם משותף. x, כשמחלקים x בריבוע ב-x נשאר x1, וגם נורא קל להבין את זה שאם אני בחזרה אכפיל x כפול x, אז זה יצא לי x בריבוע, שזה בדיוק מה שהיה התרגיל המקורי. וכשנוציא x מהשני, x נשאר לי 2, כי כשאני עכשיו אעשה x כפול 2, זה יחזיר לי את השני x. אוקיי, הלאה. אז הנה אני לוקח תרגילי סכומים והופך אותם למכפלות. אוקיי, עוד, עוד, עוד. אז בואו נלך לתרגיל, רגע, זה ה-8. בואו נקפוץ קצת לתרגיל, יש פה באמת הרבה, 16. 16. אוקיי, אז 16 זה 4x בריבוע מינוס 6x. אז מבחינת מספרים שניהם מתחלקים ב-2, אבל אפשר גם להוציא x החוצה, אפשר להוציא גם וגם. אז בוא נראה מה יישאר לנו. כשהוצאתי 2 נשאר 2, ומה-x בריבוע כשהוצאתי x נשאר x. ושוב, אתם יכולים לבדוק את עצמכם, רק שנייה צריך לנקות את המסך פה, הוא קצת נרטב לי. אוקיי, נראה לי בסדר. אז נשאר אמרנו 2. לא, עדיין רטוב המסך. 2 ו-x. ואיך אני יכול לבדוק את עצמי? אם תעשו עכשיו זה כפול זה, 2 כפול 2 יחזיר את ה-4, ו-x כפול x יחזיר את ה-x בריבוע. פחות. כשאני מוציא 2x מהעבר הימני, יישאר 3, וזהו. כי ה-x ייפול כשתחלקו, זה כאילו אתם מחלקים ב-2x, אז ה-x נופל, ו-6 חלקי 2 זה 3. הוצאת גורם משותף זה כאילו חילקתם. ואז אם תעשו 2x כפול מינוס 3, זה יחזיר לכם את המינוס 6x. אוקיי? בואו נלך קצת לקראת הסוף, נגיד 22. לא, עוד טיפונת לפני, בואו נעשה עוד 19, שיהיה לכם הרבה דוגמאות מזה. מינוס x בריבוע, מינוס 4x. אפשר להוציא מינוס, אפשר גם לא להוציא את המינוס, עוד פעם זה עניין של החלטה. בוא נוציא גם את המינוס וגם את ה-x. אז אם הוצאתי מינוס, מינוס חלקי מינוס כבר יישאר בפנים פלוס, אז יישאר x1. ושוב, אם תפתחו סוגריים, נורא קל לראות את זה, כי מינוס x כפול מינוס כפול x זה מינוס x בריבוע. פלוס 4. כי אם עכשיו תפתחו סוגריים, תקבלו מינוס x כפול 4, זה מינוס 4x. אז שוב, זה קל לראות את הדברים האלה, כשאתם עושים את הבדיקה. יאללה, עכשיו נעשה את 22, זה כבר הכבדים יותר. אוקיי, זה כבר ביטויים. 2x פחות, רגע, זה לא טוב. 2x פחות, כן, זה 3, ועוד x פחות 3. אוקיי, אז אני מוציא החוצה x פחות 3. ומה נשאר לי? אם מפה כאילו חילקתי ב-x פחות 3, אז הוא נפל, אז מה נשאר לי? נשאר לי רק ה-2. בוא נעיף את זה. ועוד. עכשיו תחשבו שאת זה חילקתי ב-x פחות 3, אז הוא ייפול וישאר לי רק ה-x.
זאת התשובה. והבדיקה, אפשר גם לעשות בדיקה פשוטה יותר, לא צריך לפתוח את כל הסוגריים, מספיק לעשות זה כפול זה, אז זה יחזיר לכם את ה-2 ו-x מינוס 3, וכל הדבר הזה כפול זה, אז זה ועוד x, x פחות 3. זה הבדיקה, אתם רואים? וזה בדיוק כמו התרגיל המקורי. להתייחס ל-x מינוס 3 כאילו זה איבר אחד, ולא כאילו, כמו שפעם היינו עושים x כפול 2, x כפול x, שזה גם בסדר. פשוט עוד צורת הסתכלות. אוקיי, עכשיו תרגילי כוכבית, זה התרגילים בסוף. רגע. תרגיל 23 ו-24, הם ברמה קצת יותר גבוהה, אז בואו נעשה אותם, או אחד מהם. אוקיי, אז אנחנו ב-23. למה זה יצא אדום? שיהיה אדום. 2x מינוס 1 פחות x, 1 מינוס x. רגע, פחות x. אוקיי, כרגע זה לא בדיוק נראה אותו דבר, נכון? כי יש פה x מינוס 1 ופה 1 מינוס x. מאוד הייתי רוצה להפוך אותם. כדי להפוך אותם, ראינו קודם בדוגמה, מוציאים מינוס גורם משותף. כלומר, בזה אני לא נוגע. מהסוגריים האלה, אני מוציא רק פה מינוס 1 גורם משותף. כלומר, אני הופך את זה לפלוס x, כי המינוס, אם אני מוציא מפה, מינוס גורם משותף, הוא עובר לפה, והמינוס כפול מינוס יהפוך את זה לפלוס. אז תרגיל כבר טיפה ברמה יותר גבוהה. וכשאני עושה את זה, אני יכול להפוך את הבפנימים, כלומר לשנות את הסימנים. במקום שיש פלוס 1 ומינוס x, נכון, זה מה שיש פה בפנים, פלוס 1 ומינוס x, אז עכשיו יהיה פלוס x ומינוס 1. כלומר זה ייראה x פחות 1. אני גם פה יכול רגע לבדוק שאני לא טועה, כי אם הייתי פותח פה סוגריים, הייתי מקבל x בריבוע מינוס x, נכון? ואם אני פה הייתי פותח סוגריים, מינוס x כפול 1 זה מינוס x, ומינוס x כפול מינוס x זה פלוס x בריבוע. סתכלו, זה בדיוק אותו דבר. זה וזה, רק כתוב בסדר שונה. אבל זה אותו דבר, כאילו לא שיניתי את התרגיל. אוקיי, בואו נזרוק את זה. ועכשיו, למה אני עושה את זה? כי עכשיו אתם רואים שיש פה ופה אותו דבר, אז אני יכול להוציא אותו גורם משותף. ואז מה נשאר לי מהראשון? 2. פלוס, מהימני נשאר לי רק ה-x. בואו נעשה עוד אחד כזה. x, x מינוס 4, ועוד 5, 4 מינוס x. אותו רעיון. אני נורא רוצה להפוך או את זה, דרך אגב, או את זה, זה לא משנה, אחד מהם. בואו נגיד את הימני. אז אם אני רוצה להפוך, זה כמו חוק מבחינתנו במתמטיקה, אני שם מינוס, משנה את הסימן לפני הסוגריים. כלומר, התרגיל הזה ייראה ככה עכשיו. במקום פלוס 5 יהיה פה מינוס 5, ואז אני הופך אותם. x פחות 4, ולא שיניתי את התרגיל. זה החוק. ועכשיו, אני יכול להוציא x מינוס 4 גורם משותף, אז מהעיבר הראשון יישאר לי רק ה-x פחות, ומהעיבר השני יישאר לי ה-5. אז הנה התשובה. אוקיי. אז עשינו הרבה מאוד דוגמאות, לעשות את הסט הזה, זה סט וו, אז סיימנו.